היי בנות, אז אני רוצה היום לעשות לכם סרטון על יתרונות וחסרונות של מוצרים של ביוטי קר, ג'ייד, פופה, קרליין, לקים, חברות ממש. ואני רוצה בעצם להתחיל ולא לשגע אתכם, כי עשיתי סרטון והוא רוצה לי איזה 15 דקות והמגבלה שלי זה בעצם 15 דקות ביוטיוב, אז אני רוצה להתחיל. הלקים של שיק, אני עכשיו אראה לכם של שיק, הם זולים, אולי 20 שקל, זה לא נורא ללק, הם מתייבשים מהר והם טובים. והחסרונות זה שאם אין לך מספיק, אם את צריכת לקנות 50 שקל ואין לך מספיק כסף ואת לא רוצה לקנות, אז זה החיסרון. על הלקים של ג'ייד אין לי שום, יש לי רק חיסרון אחד, הם יקרים, אבל עכשיו יש מבצעים, הם מתייבשים מהר, יש להם פשוט לקים אלפים. אני ממליצה לכם על הלקים של ביוטי קר. ביוטי קר בעצם היא חברה מאוד טובה, לא למייקאפים, לפודרות טיפה למברשות היא מעולה. על הלקים שלהם הם טובים, הם זולים, הם מעולים, הם מתייבשים מהר, חוץ מהמייבשים שלהם. אני ממליצה לכם על חברת צריכה. אוקיי, קודם כל אל תתייחסו לצבע, אני רק מראה לכם את החברה. כן, אוקיי, אני קודם כל הם עולים, הם מאוד יקרים, מאוד יקרים. אני לא יודעת למה הם עשו את הלק הזה כחברה זולה, פשוטה, לא טובה. היא בעצם מתייבשת הכי מהר מכל הלקים שיש לי פה, פשוט מהר. ואז חברת ג'ייד, ואז חברת שיק, ואז ביוטי קר, ממש זה. אני ממליצה לכם גם על האודמים של ביוטי קר, הם ארוכים, הם זולים, הם טובים, יש להם מרקם טוב, אני אוהבת אותם. גם האודמים שלהם עמידים, האודמים הארוכים האלה הם נורא טובים, הם בכלל עמידים. אני ממליצה לכם על הגלוסים שלהם גם, יש לי חצי מהאיפור שלי, זה מהצללים, זה מהזה שלהם, זה האיפור שלהם, חוץ מהמקפים, זה הפודרות, אין לי פודרה, כי נגמרה לי. בעצם הגלוסים שלהם הם לא דביקים, הם זולים, הם פשוט, הם מאלפים, הם נשארים להרבה זמן, תלוי גם מה את עושה. עם הענות שנפל, אני ממליצה לכם על וזלינים. וזלינים יש להם יתרון אחד, חיסרון אחד, הם יקרים אבל זה שווה. עוד חיסרון שבעצם הוא לא נגמר, כאילו אני לא יודעת אם זה יתרון או חיסרון, אני אשים את זה באמצע, כי את רוצה כבר שזה ייגמר, אבל זה לא ייגמר, בדיוק כמו שאני עשיתי. אם אתם רואים פה חור, זה מהכפיות שאני עשיתי סרטונים. ואני ממליצה לכם על הצלליות של ביוטי קר. הן פיגמנטיות, הן זולות, הן מאלפות, הן נשארות להרבה זמן, הן טובות לערב. יש צלית שהיא בעצם ורודה והיא נורא מתאימה לסומק. אני ממליצה לכם על הפלטות של קרליין, במיוחד על הפלטות מספר 98. יש פה 3 סמקים, הם כאילו די נגמרו חוץ מזה שיש פה טיפה. זה הוורוד הזה, זו בעצם צבע פרסק מאלף. ויש כאן כמה צליות, בעצם אחת אמא שלי אמרה כי נורא אהבה את הצבע הזה, אז הבאתי לה. וכאן זה בעצם הולך להיגמר, זה אחר והולך להיגמר זה וזה וזה. ואני פשוט לא אוהבת בפלטה הזאת, היא עולה 90 שקל, זה די מבאס, כאילו. אמרתי, את הולכת ואין לך מספיק כסף, אבל לא נורא. אני ממליצה על המייקאפים של פופה, כי עכשיו הם בעצם במבצע, הם עולים 90 שקל. אני לא יודעת אם שינו את האריזה, אני לא יודעת. ויש להם ריח טוב, הם עמידים, הם נשארים יפים, לא נספגים בתוך הספוג, ממש לא. על המסקרה הזאת, אני ממליצה על החברה הזאת, LA Color. אני בעצם, לא אני הזמנתי אותה מהאינטרנט, אני לא זוכרת מי הזמין לי אותה. נראה לי אמא שלי אמרתי, אני לא זוכרת, אני ממש לא זוכרת. היא עמידה כשאת מתקלחת, ולפעמים את עושה כך, את שוטפת את הפנים, היא יוצאת לך בגושים, אבל כשאת מעוטיה, היא ממש לא נמרחת לחלק, ואת לא כאילו שאת חוזרת הביתה, את תראית כמו איזה... כמו איזה מישהו, כמו איזה רקון, וכאילו אין לך מה לפחד מהמטרה הזאת, ואני כאילו לוקחת אותה לכל מקום איתי, מעולה. בעצם יש כאן סומק שהוא בעצם הולך לגמר לי, הוא יותר מדי קיים, סומק של, לא זוכרת את החברה הזאת, אבל בעצם הוא סומק מפורר כבר.
אתם רואות, יש פה מלא חומר ואני פעם לא נוגעת בו כי... אני לא נוגעת בו כי הוא כבר... יותר מדכא, השתמשתי בו רק פעמיים אפילו לא. אז בנות, אני מאוד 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 מקווה שנהנתם ותגידו לי אם אתם רוצות שאני אעשה פה סרטונים, כי פה נראה לי יש יותר צורה טובה ואתם לא רואות טוב את המוצרים, כמו שעכשיו אני אראה לכם. אודם נורא בהיר, מספר 41 הוא נורא בהיר, אתם רואות אותו כמעט וש לבן, אבל אני אוהבת אותו נורא. אני נורא אוהבת אותו. עכשיו אני רוצה לעשות רשימה של כמה דברים שאני צריכה, נגיד צומת אני צריכה אחד, מסקה אני צריכה אחד, ממש אני אעשה מה אני צריכה, ואם אתם רוצות שאני אשתף אתכם, אני אשתף אתכם, ואני בעצם מתראה בסרטון הבא, ואני נורא מודה לכם שתודה שצפיתם לי בסרטון, ושאתם צופים לי נורא מהר בסרטונים, כי עשיתי ערוץ, ומחת כאילו באותו ערוץ העליתי סרטונים וראיתי שאף אחד לא רואה, וכאילו ממש התלהבתי, ואני נורא אוהבת אתכם, ואני רוצה למסור דש לנועה ואופיר ולמעיין ולמור ולליז ולירדן אם אתם רואות את זה, ולעוד כמה יוטיוברית, לאליאנה, לטל, למאיה סטאר, לעונג, לכולם. אני אוהבת אתכם, אני יכולה לכם, ומי ששכחתי אני נורא מצטערת כי אין לי זמן עכשיו, אני בלחץ, אז אני נורא תודה שצפיתם, ואני אתראה בסרטון הבא. ביי יוש.